היי, כאן שי מקל עסק, והיום אני הולך להציג לכם משהו שהולך לשנות לכם את העסק. 10 סיבות למה העסק שלכם צריך צ'טבוט בשנת 2020. קדימה, בואו נתחיל. אז קודם כל אסביר למי שלא יודע מה זה צ'טבוט. בפשטות, צ'טבוט הינה טכנולוגיה המתפרשת כעובד אוטומטי, אשר יבצע פעולות שבדרך כלל בעל העסק או הצוות שלו עושים על בסיס יומי או קבוע, משימות שיווק, מכירה, איסוף נתונים, גבייה, והכל בצורה אוטומטית. הצ'טבוט הוא בעצם העובד המושלם. הוא חרוץ, הוא עובד 24/7, גם בחגים, גם בסופ"שים, לא מתלונן. הוא מנומס, הוא לא נהיה עצבני גם אם השעה כבר 4. הוא יעיל, הוא יכול לשרת את כל לקוחותיך הקיימים והעתידים בו זמנית. הוא נאמן, לא יעבור לעבוד אצל המתחרה. והוא מדויק, אם הכל מוגדר כמו שצריך, הוא פשוט לא עושה טעויות. איך הלקוחות מגיעים לשיחה עם הצ'טבוט? יש מספר דרכים. נוכל לשתף כלינק בחתימת המייל, בקבוצות החברתיות, בהתכתבויות עם לקוחות קיימים, חדשים, בעצם כמו שאנחנו משתפים כל לינק היום. דרך נוספת הינה סריקה של ברקוד, המוביל את הלקוח לשיחה ספציפית שאנחנו קובעים מראש, בהמשך ניגע בדוגמאות מהשטח. בנוסף, הלקוח יכול לדבר עם הצ'טבוט אם מגיב על פוסט מסוים. לדוגמה, פוסט בפייסבוק, משיקים את המוצר החדש. רוצה לקבל אותו בהנחה ולפני כולם? הגיב בלה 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 ונשלח לך מיידית הודעה במסנג'ר עם הקופון. במקביל נוכל להטמיע את הצ'טבוט באתר של העסק, כך שאם לקוח עזב את האתר, השיחה ממשיכה, הכל מתנהל בפייסבוק מסנג'ר, אפליקציה שכבר מותקנת לכולנו על הנייד. בנוסף, נוכל מן הסתם למשוך גם קהל דרך פרסומות ממומנות בפייסבוק, הישר אל השיחות עם העובד האוטומטי. ומה רואה הלקוח? שיחה רגילה בפלטפורמה המוכרת כבר לכולנו, פייסבוק מסנג'ר. מעל 2 מיליארד הודעות מייצבת את פייסבוק במקום הראשון ללא תחרות. הנתונים מראים הבדל עצום באחוזי פתיחת ההודעות. בגזרת המייל, האחוז עומד בערך על 20%, בזמן שאותה הודעה שהגיעה ללקוח דרך פייסבוק מסנג'ר, היא תיפתח כבר בשיעור של 80%, שזה בעצם כפול 4. הבטחנו 10 סיבות למה כל עסק חייב צ'טבוט בשנת 2020, כולל הסברים. אז בלי עיכובים מיותרים, בואו נתחיל. מגדילים את מעגל הלקוחות. אחוזי פתיחת ההודעות דרך פייסבוק מסנג'ר, כמו שאמרנו קודם, גבוהה פי 3-4 מאשר דרך המייל. דמיין את עצמך מקבל מייל שיווקי, סביר להניח שתתעלם או תמחק אותו. פייסבוק מסנג'ר, סבירות שזה יקרה נמוכה. אנשים אוטומטית נכנסים להודעה ונחשפים אליה. מפרסמים איפה שהלקוחות שלנו נמצאים. 99% מהאוכלוסייה משתמשים בפייסבוק מסנג'ר הפופולרי. אנשים שתומכים עליה, ומעל 2 מיליארד הודעות נשלחות בין עסקים ללקוחותיהם כל חודש. הופכים את העסק למכונה משומנת. הצ'טבוט מבקש בצורה אוטומטית ויעילה את דעת הלקוח, כדי לשפר את מיקום העסק ותוצאות החיפוש ברשתות השונות, כמו גוגל, פייסבוק וכדומה. לדוגמה, הלקוח יצא מהתספורת, 5 דקות אחר כך, כאשר הוא עדיין נראה כמו כוכב, הוא ישאל, איך הייתה החוויה? איך התספורת? תשתף את דעתך בגוגל וקבל הנחה לתספורת הבאה. כך בעצם שני הצדדים מרוויחים. העסק מרוויח חוות דעת חיובית שלא היה מקבל בדרך אחרת, והלקוח מרוויח הנחה לפעם הבאה. 4 ואחד האהובים עליי, מקצרים את זמני המתנה ל0. הצ'טבוט יכול לשרת את כל לקוחותיך הקיימים והפוטנציאליים במקביל. הוא מטפל בכמה לקוחות בו זמנית, וכך אתה חוסך בזמן ומייעל את העבודה השוטפת. עיבוד ושמירת נתונים על הלקוחות השונים, והתאמתם לשירות או לנציג המתאים. הצ'טבוט מתעד את תשובות הלקוח מתוך השיחה בגוגל שיט או במערכת הקיימת של העסק. הוא מעדכן במיידי את בעל העסק או הנציג המתאים. לדוגמה, הצ'טבוט ידובב את הלקוח לקביעת שיחה לייעוץ חינם, והנציג שאותו הלקוח ביקש יקבל התראה מיידית עם פרטי הבקשה המלאים למייל או למסנג'ר. מייעלים וחוסכים. הצ'טבוט יכול לתייג לקוח על ידי תשובותיו ופעולותיו בשיחה. לדוגמה, להוסיף את הלקוח לקהל תואם בפייסבוק, ובנוסף, בחינם בפייסבוק מסנג'ר, כדי לפרסם תוכן סופר רלוונטי, ובכך לחסוך כמויות אדירות של תקציב פרסום. הצ'טבוט מתייג את הלקוח, ומקטלג אותו לקבוצה הומוגנית אליה ניתן להפנות סוג ספציפי של פרסום. כאן כבר ניתן להבין כמה כסף אפשר לחסוך בהוצאות פרסום. לטפח את המארח, חיסכון בכוח אדם וצמצום ההוצאות החודשיות. חיסכון משמעותי במשימות שאינן דורשות מגע יד אדם, ובכך חיסכון אדיר של אלפים ומאות אלפים של שקלים בשנה. לדוגמה, במקום תפריטים על השולחנות, מסעדה תציב ברקוד לסריקה שמעלה תפריט דיגיטלי שניתן לשנות בקלות. הצ'טבוט מדובב את הלקוח להזמין, ותוך כדי לומד את הטעם של אותו לקוח,
לבסוף, ההזמנה נשלחת ישירות למטבח, וכך חסכנו בעצם צוות מלצרים. עוד דוגמה, פינת ההמתנה החדשה. תפריט זמין ונגיש של שלל שירותי עסק בלחיצת כפתור. במקום שהלקוח יעיין בקטלוגים משנת 2016, שלא עוזרים לעסק שלנו ונועדו רק כדי להפיג את שעמום הלקוח, נציב ברקוד לסריקה, המציג בצ'אט כמובן את שירותי העסק, תוך כדי שהוא לומד ושומר את תשובות הלקוח. מאוחר יותר, אותו לקוח יקבל תוכן רלוונטי לפי אותן תשובות. לדוגמה, לקוחה מדברת עם הנציג האוטומטי שלנו בקליניקה, כאשר היא נכנסת אליה לשם הגדלת חזה. אך רואה שאנחנו מציעים שירותים נוספים, ומביעה גם בהם עניין. אותה לקוחה תתחיל לראות פרסומות של המוצרים, שבהם מתעניינה דרך הבוט. 9 ואחד החשובים לדעתי, תכר את העסק שלך. משיכת תשומת הלב לקהל יעד חדש על ידי מילוי סקר מתגמל. הלקוח יקבל הצעה למוצר לפי תעודת הזהות שיצר בעצמו, ולא לפי ההשערות של הנציג. ניתן לגייס לקוחות חדשים באמצעות שאלונים בסגנון בחן את עצמך, ולקוחות קיימים באמצעות סקרים מתגמלים כמו מתנה או קופון שיובילו לשיחה עם הצ'טבוט. המון עסקים מגלים תוצאות מאוד מפתיעות שמחדשות להם על העסק של עצמם. לדוגמה, לאחר סקר בעל העסק מגלה שהמוצר שהכי הרבה רוצים הוא בכלל שונה בתכלית מהמוצר שהוא חשב לפני. תמיד לעבוד על פי נתונים ועובדות, לא על השערות. ו-10. מיישרים קו מודרנית. שנה 2020, העתיד כבר כאן. בין אם אתה בעל עסק קטן בו אתה העובד היחידי, או אם אתה סמנכ"ל שיווק, אסור לך להפסיד מקור הכנסה כה רווחי ומשתלם, גם לך וגם ללקוח שלך. מן הסתם יש היום עוד המון שיטות מתוחכמות, והשמיים הם באמת הגבול. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לכפתור הסאבסקרייב, וכמובן לכפתור הפעמון, כדי לא לפספס סרטונים שיעלו בעתיד. למי שמעוניין לדעת עוד, לא לשכוח לרדת לתיאור של הסרטון, ולראות את הלינקים שמחכים לכם שם. נתראה בסרטון הבא.